הגעתם לסרטון החמישי מסדרת הסרטונים שלי שנקראת איך להתאפר לבד בצורה מקצועית. אז היום בסרטון אני הולכת ללמד אתכם על הצללות והערות יבשות. בהמשך לסרטון הקודם, לשיעור הרביעי, שלימדתי לכם איך ליצור הצללות והערות רטובות, אז זה מין סרטון המשך. אז אם בא לכם לדעת איך יוצרים הצללות והערות יבשות, פשוט בואו נתחיל לעבוד. אז אני אתחיל באמת עם הפלטה שאני מאוד מאוד אוהבת, זה הפלטה של סמשבוקס, ואני אתן הסבר ממש קצר לגבי הגוונים. אז הגוון הזה, זה הגוון של הצללות, הוא מין תת גוון אפרפר, וידוע שקצת גוון שהוא אפרפר, הוא בעצם נותן לנו את הצל, בעצם את המקום שהוא נראה שקוע יותר. הצבע האמצעי בפלטה זה מין צבע ברונזר, הוא מין חום, טבעי כזה, וברגע שאנחנו משתמשים בו מעל ההצללות, זה נותן לנו מין שיזוף לפנים ומראה הרבה יותר טבעי. ויש לנו את הגוון הבהיר, שהוא בעצם גוון ההערה, שאנחנו שמים אותו באזורים הגבוהים בפנים, שאנחנו רוצים ליצור מקום שהוא יותר פתוח, יותר גבוה, יותר עם נפח, או מקום שנראה יותר חיוני. אתם רואים שהפנים שלי כרגע אין להם בכלל לא הצללות ולא הערות, אני עם מייקאפ ועשיתי עיניים, גבות ושפתיים. אז אני קודם כל לוקחת מהצבע הפרפר ומנערת. העיקרון למה אנחנו עושים את זה, בשביל שכשאנחנו נניח את ההצללה, זה לא ייצר לנו קטן של עודף חומר. ואני עוברת מפעמון האוזן, בקו ישר עד סוף הפה, ועוצרת באמצע עין, בדיוק כמו בהצללות הרטובות, אבל פה אני מראה לכם את זה בעצם בטכניקה קצת שונה. אני גם עוברת בסיבובים, בשביל שאנחנו לא ניצור לי איזשהו קטן. כבר אפשר לראות שהאזור הזה נראה שקוע יותר ביחס לאזור הזה. חשוב לי מאוד מאוד שאתם תבינו שהטכניקה של יישום החומר היא מאוד מאוד עדינה. אנחנו ממש צריכים לעבוד בנוגע לא נוגע, סגנון כזה. אתם רואים? נוגע לא נוגע, אני רק עם השפיץ. לאט לאט בונה, ואני יכולה גם להוסיף קצת חומר כל פעם מחדש, אבל זה ממש בתנועות ממש ממש עדינות, ואם אני רוצה קצת שיהיה יותר אינטנסיבי, החומר שיהיה קצת יותר חזק, אני בעצם לוחסת עוד קצת את המברשת, אבל עדיין זה בנגיעות של נוגע לא נוגע, שימו לב. עכשיו כמובן שאנחנו לא מסיימים פה, אני הולכת להראות לכם את כל שאר הפנים שלי שאני הולכת להצליל לפי מבנה הפנים שלי. אז אני עושה קצת מתחת ללסת, מאחורי האוזניים, מאוד מאוד חשוב, טיפונת במצח וברקות. אני לוקחת מברשת קטנה, ממש שתי נגיעות ומעיפה את החומר העודף, ואני מתחילה להניח את החומר על האף. ממש מתחילת הגבה עד לקצה האף, בקו ישר. ואני שמה גם קצת למטה, מתחת, ליצור מראה של אף יותר סולד. ואני גם עושה ככה בצדדים קצת. עכשיו אנחנו נעבור לגוון האמצעי בפלטה, שזה הגוון הברונזר, הגוון שמשזף אותנו בעצם. וגם באותה טכניקה, אבל אני פשוט עוברת מעל ההצללה וקצת משתלבת איתה. זה ייתן לי באמת את המראה הטבעי יותר למבנה של הפנים שלי. ולהתחבר לכל ההצללות. גם קצת כאן. ואני גם מרככת את המעברים, שזה לא יראה מעברים מאוד מאוד חדים. זה מאוד מאוד חשוב לשים לב. עכשיו אני חוזרת לאף עם אותה מברשת, עם הצבע הברונזר, מנערת עודפים ועוברת ממש בעדינות. עכשיו אנחנו נעבור להערות, לגוון הבהיר בפלטה. הזה, עם מברשת נקייה. להניח באמצע המצח ולטשטש את המעברים ביחד עם ההצללות. שמה גם בסנטר מעל השפה. אני גם רוצה לכתב את האזור שמתחת להצללה, זה ייתן לי מראה הרבה יותר מוצלל לאזור של ההצללה ברגע שיש קונטרסט.
זה עם הערה, תסתכלו איפה הצללה נמצאת, איפה הערות, מעל ומתחת. אני לוקחת מברשת עיפרון או כל מברשת שהיא קטנה לצללית, תעזור ממש של אמצע האף וליצור מראה של אף עוד יותר קטן וצר. גם קצת מרככת את המעברים שלא יראו חדים מדי. וזה הלוק שיצא לי. אז כמו שאתם יכולים לראות, באמת הפנים נראות הרבה יותר מכותבות, שנראות הרבה יותר פרופורציונליות, אזורים שהם גבוהים יותר, הם מובלטים, אזורים שהם נמוכים יותר, אזורים הם יותר שקועים. רואים שקו הלסת שלי הרבה יותר מחודד, באמת בגלל שיצרתי את ההצללה שמתחת ללסת. אז הגענו לסיומו של הסרטון החמישי מסדרת הסרטונים שלי שנקראת איך להתאפר לבד בצורה מקצועית. בסרטון הבא אני אלמד אתכם איך לנטרל פיגמנטציות וכהויות, אז שווה לחכות לשבוע הבא. אם אהבתם את הסרטון אל תשכחו לעשות לייק, וכמובן אם תרצו להביע תמיכה בערוץ שלי ולקבל עדכונים על כל סרטון שאני מעלה, אתם מוזמנים ללחוץ על הכפתור האדום שלמטה או על העיגול שממש נמצא כאן. אתם מוזמנים גם להצטרף אליי ברשתות החברתיות, באינסטגרם אני קורל בין מייקאפ ובפייסבוק אני קורל בין אמינוב. אז אנחנו נתראה לנו בסרטון הבא. ביי!